אל תחף הרבה. אהרון, מסירות באחריות. אני לא מסרתי עוד פעם אחת. אני בהגנה חזק. אתה תראה לבד. אני אראה לך בדיוק על מה אני מתכוון. הלאה עוזי. טוב מאוד. לא עושה שי? תובש, כבר עכשיו, כבר עכשיו. כן אהרון, כן אהרון. פרויקה שלך, פרויקה. 4 לבן. 4 לבן. כדור למטה. לא, 4 לבן. אין מה. איי. עוזי! הלאה. עוזי שלך, 10. גוד או 10. אהרון! אוי. הלאה, קום. טוב עוזי, טוב! 4 לבן עבירה. חילוף שלהם. ביניים, 7 שלך. בסדר? שים לב. יוסי, תן למוביל כדור. עוזי, בוא קח כדור, עוזי. יובל אליהו. אהרון, סגור למטה. זה, הנה עוזי. תודה. יד. פרויקה, צא משם, צא. הנה עוזי. זה. קח פרויקה. לאט. תניעו כדור בחוץ, עוזי החוצה. פרויקה כנס בפנים. אהרון, צא בחוץ. טוב מאוד, תניע, ימינה, אחלה. שמאל. לא. טוב, שקט. 14 לבן עבירה. 14, התחלף. 12. מי שמר את 14? יובל 10, אליהו. אני 14. היית מתחלף. אתה עכשיו על 12, טל. הנה, יש לי תחליף. שבע לבן, עבירה. עצרו כל הזמן. עוזי, בורי, תניע. עוזי, צא בחוץ, עוזי! יפה, פרויקה, יפה. אהרון. באתי לפה. מצוין, אל תיקבר בפינה. לא, אם יובל נכנס זה מהיר יותר. אני זזו לי, בואו נקבל את הכדור. אני אופציה בחוץ. לא ראית, צריך להיות כנס. לא הספקנו. פרויקה! תוכיח שזה הסל!
טוב, טוב. אני פה. שים לב, שים לב. עמוד, עמוד לו. צד שני, לא עוזי. הלאה, צא, יואב, צא. חפש פויקה בפנים. שמאל. טוב, פויקה, טוב! פויקה! תן הגנה, אהרון, תן. פופ. היה סל בעונשין של 11 ואחר כך היה עוד סל שדה. לא, אני עונה לו אוהדים. הוא שאל איך. תח. לא, שלא יצעקו אחר כך סתם יותר. עבור יובל, עבור. ימין. מה? לא, 13, אין 14 במגרש. חץ משם, פרויקה, חץ משם. טוב, אהרון עמוד. 12. הלאה. כדור בצד שלהם נראה לי. הלאה יובל. אהרון, איפה אתה? שקט! כדור לבן. הלאה, כדור לבן. אהרון, תוציא כדור למטה, אהרון. עוזי תשאר למטה, יובל ביניים באמצע. יובל, פתח קדימה, פתח. לא יודע מה הוא עושה, אין לי מושג. עזוב. לא, עזוב אותו. הנה פויקה. למעלה. יד יובל, יד. עזוב, עוזי. תן לי עוזי.